ההמנון הלאומי התקווה בגרין בנוף הגליל, תמיד מרגש. בגרין בנוף הגליל, דקה של מחיאות כפיים לזכרו של דני גולן, זכרו לברכה, שהלך לעולמו בטרם עת. אין כאן הרבה קהל, אבל הקהל שנמצא כאן וגם שחקני שתי הקבוצות כמובן מכבדים את דקת מחיאות הכפיים. מכבי הרצליה בהכל צהוב, הפועל נוף הגליל בכחול אדום לבן. דני גולן, שמימן לא מעט שנים בליגה הלאומית, היה אדם אהוב, נחמד, ענב. הנה השריקה של יואב מזרחי, השופט המרכזי. אהלן אהלן, צהריים טובים לכם. נכון. כן, בהחלט, ואמרתי, אין כאן יותר מדי קהל, אבל הקהל שנמצא כאן בגרין, כולל שחקני שתי הקבוצות והצוותים, כמובן כיבדו את דקת מחיאות הכפיים. אין מה להוסיף על מה שאמרת על דני גולן, הלך מאיתנו בטרם עת, איש מוערך, אדם יוצא מן הכלל, ענב, צנוע, איש אמיתי, וכמו שנהוג לומר, באמת יהי זכרו ברוך, התנחומים למשפחה. מבחינת המשחק שהולך לצאת כאן לדרך, מכבי הרצליה בהכל צהוב תתקוף שמאלה. מכבי הרצליה בכושר יוצא מן הכלל, בעיקר אמורים הדברים לגבי דור ז'אן. מכבי הרצליה עם 9-9 בשלושת המחזורים האחרונים, 3 ניצחונות. השוער הוא שחר אמסלם, שחקני השדה דבח, קלימקין, אלברמן, וטורי, עובדיה, לוי, קופי, רבינוביץ', וקנין וז'אן. מנגד הפועל נוף הגליל בתלבושת סטייל פריס סן ז'אן ז'רמן, תוקפת ימינה. צריך להגיד שהקבוצה הזו עשתה עד לפני 3 מחזורים רצף יוצא מן הכלל של 9-9 ונדבקה לצמרת הגבוהה, אלא שמאז 3 מחזורים ללא ניצחון, 2-9, וכרגע היא בפער של 10 נקודות מהמקום השני שמוביל בתום העונה לליגת העל.
נוף הגליל עם ליטווינוב בין הקורות, שחקני השדה ריינשטיין, ברקמן, קיאל, אזולאי, שדו, מוסינקו, רבינוביץ, שלופה, קייטה ופרוד. השופט המרכזי הוא יואב מזרחי. דקה של כדורגל 0-0, משחק משמעותי מאוד, גם עבור מכבי הרצליה, אבל גם עבור הפועל נוף הגליל. מסכים איתך, מסכים איתך. אתה יודע, עד לפני שלושה שבועות או חודש, הפער היה דו ספרתי בין הקבוצות הללו, כרגע הוא עומד על 3 בלבד לטובת נוף הגליל, ולכן המשחק הזה הוא משחק של צומת דרכים, משחק מפתח, גם עבור מכבי הרצליה שרוצה פלייאוף עליון, גם עבור נוף הגליל שרוצה שוב להיצמד לצמרת הגבוהה ולהבטיח מקום בפלייאוף. כדור מהדשא לזכותה של נוף הגליל, ליד הכדור מוסינקו ושדו. אם זה בשמאל זה שדו, אם זה בימין זה מוסינקו. מצב מסוכן לזכותה של נוף הגליל. שדו מעלה את הכדור לתוך הרחבה. הכדור מאוגרף. יש עבירה על אמסלם, כדור לטובת ההגנה של מכבי הרצליה. נראה לי פציעה לא פשוטה. למה הם מחכים? אני לא מבין. שיכנסו, הוא מסמן להם. Daniel!
ברקמן. אחת, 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 אחת. הכדור על הרגל של קיאן. שדו. כדור ארוך קדימה. עבירה לזכות מכבי הרצליה. קופי. צריך להיזהר קופי. עבירה. קופי. הכדור על הרגל של וטורי. וטורי עם כדור ארוך. מחפש את עובדיה. ינסה להדביק את הכדור. מדביק אותו עובדיה. עדיין אופק עובדיה. ברגל ימין מלא את הכדור לתוך הרחבה. זה חזק מדי. שדו ראשון. שדו עם כדור ארוך. מכבי הרצליה הראשונה עם וטורי. אלברמן. ברק לוי. שוב וטורי. הולך קדימה. מחפש את עובדיה. אז אולי ראשון. שלופה. כדור חוץ לזכותה של מכבי הרצליה. אלברמן, הכדור של עובדיה הולך על הקו, סגירה טובה של דולב אזולאי. כדור חוץ לזכות נוף הגליל. אלברמן שם את הראש. עובדיה. שוב אלברמן. רבינוביץ'. עובדיה על הקו חוץ למכבי הרצליה. קופי. יופי של חילוץ כדור של קייטה. הכדור של סמיר פרוד. מחפש את שלופה. אלברמן ראשון. ריינשטיין, כדור קדימה. וטורי, מנקה עד לאמסלם השוער. אמסלם, כדור ארוך קדימה. חוץ לזכותה של נוף הגליל. וטורי מנקה אחורה עד לאמסלם. אמסלם עם כדור ארוך קדימה. הרחקה של קיאל. קופי. ברק לוי כדור אחורה. אלברמן שולח קדימה. זה כדור מסוכן. וקנין ינסה להדביק אותו. דורז'אן מגיע מקו שני. שום דבר. עבודה טובה של קיאל. שדו. כדור שלו לצד השני לאזולאי. עדיין דולב אזולאי. ברקמן, כדור לקייטה.
וטורי ראשון, דורז'אן, כדור אחורה, מחפשים את וקנין, מגיע מקו שני רבינוביץ' בתוך הרחבה, רבינוביץ' עם הרוחב, זה חזק מדי. נוף הגליל ראשונה, הכדור של ג'וליאן שלופה, עובר טוב על הקו, עדיין שלופה, בסופו של דבר הכדור מגיע לפרוד המהיר, טעות של וטורי, מה עושה פרוד בתוך הרחבה, הנה הרוחב, והכדור לא נכנס! איזו החמצה לג'וליאן שלופה! פרוד שם לו כדור רק לנעוץ ברשת, ושלופה בועט ברגל ימין ליד העמוד של אמסלם. גולדשטיין, הכל טוב. ברקמן ראשון בראש, הכדור של קופי, הגנה איש של מכבי הרצליה. קווין ריינשטיין. קווין ריינשטיין עם כדור החוץ לזכותה של נוף הגליל. קייטה. קווין ריינשטיין. דולב אזולאי צריך להיזהר. עבירה של דורז'אן. ריינשטיין, עדיין קווין ריינשטיין בצד ימין, כדור שלו באמצע, פרוד מגיע, מוריד את הכדור אחורה אבל לא טוב, אופיר מזרחי, הכדור של שדו, ברקמן, כדור ימינה לדולב אזולאי, מחפש את קייטה, קייטה מוריד בראש טוב לריינשטיין בתוך הרחבה, הנה הגבה, מי מסיים? שדו בתוך הרחבה! החוצה! קרן! לזכותה של נוף הגליל. כדור קרן לזכותה של נוף הגליל. צד ימין רגל שמאל, זהו נבו שדו, מסובב ברגל שמאל, הכדור מורחק. שדו הולך על הקו, פתח טוב את המשחק, עדיין שדו, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, חזק מדי. וטורי, פס טוב לרבינוביץ', עדיין רבינוביץ', פותח את המשחק עד לעובדיה, יש לו אחד על אחד טוב, עובדיה עובר, איזה יופי של פעולה, הנה הרוחב! ולפי דעתי אלי קיאל מוציא גול. קייטה, מוסינקו. ברק לוי ראשון, ברקמן עם ההרחקה. שדו, פס בקו לקייטה. מה עושה קייטה? קלימקין איתו. קייטה עם כדור ארוך לפרוד. אלברמן עם ההרחקה. מוסינקו ראשון. כדור של ברק לוי, קפטן מכבי הרצליה. אמסלם.
דיבר. הכדור של שלופה משאיר אותו טוב מאוד למזרחי, יופי של דאבל. מכבי הרצליה ראשונה עם עובדיה, מוסינקו חוץ למכבי הרצליה. ברקמן, כדור קדימה, אלברמן שם את הראש, רבינוביץ', שוב ברקמן, כדור אחורה עד ללטבינוב. ברקמן, קווין ריינשטיין, אזולאי, כדור ארוך קדימה, שלופה יוצא בזמן, וטורי איתו, שלופה בתוך הרחבה, עבודה מצוינת של וטורי. כדור מכף חמשת המטרים לזכותה של מכבי הרצליה. אמסלם. כדור של ריינשטיין, שלופה, חוץ לזכותה של נוף הגליל. קווין ריינשטיין עם כדור החוץ לקייטה. מכבי הרצליה הראשונה עם אלברמן, רבינוביץ', עבירה לזכות מכבי הרצליה, שריקה נכונה של מזרחי. וטורי, כדור מהדשא לזכות מכבי הרצליה. כדור בכיוונו של רבינוביץ', יציאה טובה של ליטבינוב. חדרנו, חדרנו, רבי! שדו מוציא קדימה את נוף הגליל. הכדור על הרגל של דולב אזולאי. הבלם שעולה למעלה. ימינה לג'וליאן שלופה. מה עושה שלופה? עדיין שלופה עם רגל שמאל. עובר מצוין לתוך החווה. הנה הרוחב. קרן. לזכותה של נוף הגליל. כדור קרן לזכותה של נוף הגליל. כדור קרן לזכותה של הפועל נוף הגליל. שדו, צד ימין רגל שמאל. מסובב את הכדור לתוך הרחבה. אמסלם מאגרף. עוד ניסיון! עוד הצלה של אמסלם. הכדור של נוף הגליל. שחקן של מכבי הרצליה שרוע בתוך הרחבה והמשחק נעצר. זהו ברק לוי, הקפטן. Yeah.
קיאל, כדור ארוך קדימה, ברקמן בראש, קייטה מנסה להגיע, הכדור בתוך הרחבה עוד לא מורחק, נגיעת יד. תודה רבה רז, 22 דקות של כדורגל, עדיין 0-0 בגרין, אבל אפשר להגיד שנוף הגליל טובה יותר, הגיע לשני מצבים יוצאים מן הכלל. פעם אחת ג'וליאן שלופה, הטוב על קר הדשא עד עכשיו, ובפעם השנייה עוד מצב טוב לנבו שדו. מכבי הרצליה מתבססת בעיקר על כדורים ארוכים מההגנה קדימה, מוותרת על מרכז המגרש, ובהחלט אחרי 22 דקות של כדורגל אפשר להגיד שנוף הגליל הקבוצה הטובה יותר. כדור של ריינשטיין, היום בעמדת ווינגר בצד ימין במקומו של חוסן. חוץ למכבי הרצליה זהו עובדיה. כדור חוץ לזכות מכבי הרצליה, עובדיה יחפש מישהו צהוב, הכדור של וקנין, היום בהתקפה במקומו של סאקו דומביה, מכבי הרצליה מאבד את הכדור, זהו ברקמן, הולך קדימה, עדיין ברקמן, כדור ארוך לפרוד שיוצא בזמן, קלימקין איתו, עדיין פרוד, ינסה לעבור אותו ליד דגל הקרן, הנה כדור ארוך, זאת ההזדמנות של שלופה בתוך הרחבה, מה עושה שלופה? מוריד אחורה, מוסינקו מנסה לבוא את הכדור נבלם, חוזר לפרוד, מה עושה פרוד? הולך לשער ליד העמוד. יצא לו משהו בין ביתה למסירה, קייטה פספס את הכדור בסנטימטרים, אבל נוף הגליל ממשיכה להיות הקבוצה הטובה יותר. מפלש. כדור של מכבי הרצליה מקו חמשת המטרים 0-0, 24 דקות של כדורגל, היה לנו חילוף אחד כפוי בשורות נוף הגליל, יצא רבינוביץ', אוהד רבינוביץ' שנפגע בראשו, החליף אותו אופיר מזרחי, ואנחנו עם כדור חוץ, לזכותה של מכבי הרצליה בצד ימין, זהו דבח. דורז'אן בדקות האחרונות יורד אחורה כדי לגעת בכדור, כי הכדורים פשוט לא מגיעים אליו. הנה הנגיעה שלו קדימה, הרחקה פעם אחת של הגנת נוף הגליל, עוד הרחקה. קייטה ינסה להגיע לכדור, מוסינקו עולה בראש, גם רבינוביץ' שם, מגיע ברקמן. הכדור בסופו של דבר של וטורי, בלמה של הרצליה עם ההרחקה. עלייה של דולב אזולאי, הכדור של אופיר מזרחי אחורה לשדו. נוף הגליל תנסה לצאת בצורה מסודרת. נבו שדו, כדור בקו לפרוד, קלימקין על הגב שלו. דאבל לא טוב, הכדור של מכבי הרצליה, יש שם תפיסה. יש חוק יתרון, הכדור בסופו של דבר של מכבי הרצליה, כדור חוץ. וקנין עם כדור החוץ לדבח. עדיין דבח, ינסה לעלות הכדור לעבר הרחבה, דולב אזולאי עם ההרחקה. הכדור של שלופה, ריינשטיין. קווין ריינשטיין. ריינשטיין. ברקמן מחפש את קייטה. חטיפת הכדור של מוסינקו, הכדור של שלופה, קייטה. כדור ימינה למוסינקו, זה חזק מדי. שום דבר. עבודה טובה של אלברמן. אלברמן עם כדור לעובדיה. קופי, פס בין שניים, וקנין, עבירה. וטורי מחפש את עובדיה בתוך הרחבה, יציאה טובה של ליטווינוב. הכדור שלו כבר קדימה לג'וליאן שלופה. עד עכשיו הטוב על קר הדשא. מה עושה שלופה? צד ימין רגל שמאל. הולך לקו, עובר טוב שלופה. אלברמן ראשון, חוץ לזכותה של נוף הגליל. רבי!
קווין ריינשטיין, כדור אחורה למוסינקו, פס באמצע, אופיר מזרחי, קיאל, ברקמן הולך קדימה, ברקמן, כדור שלו לא טוב, עכשיו הוא גם חסר בהגנה. הנה חטיפת הכדור, עבירה, שריקה נכונה, עבירה וצהוב לחובתו של קיאל. הכל מתחיל מאיבוד של ברקמן. דבח, כדור חופשי מסוכן למכבי הרצליה. דבח מעלה את הכדור, מחפש את ברק לוי הקפטן עם הנגיחה בראש, חוזר לברק לוי, זאת ההזדמנות של מכבי הרצליה. מזרחי אומר שום דבר, קייטה עם ההרחקה. ברק לוי, הכדור של נוף הגליל, עבירה. הכדור של ג'וליאן שלופה, חותך למרכז, הפס לאופיר מזרחי, שדו, עובר טוב שדו, הכדור של אופיר מזרחי, התקפה של נוף הגליל, עדיין אופיר מזרחי, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, לא טוב, הכדור מורחק, דורז'אן אחורה, עובדיה, כדור לרבינוביץ', פס בין שניים לדורז'אן, עדיין דורז'אן, כדור עומק לא טוב. ליטווינוב עם כדור לברקמן. ברקמן הולך קדימה. הפס למזרחי. חוזר לליטווינוב. ריינשטיין. עובר טוב קווין ריינשטיין, הכדור לרגל של שלופה, מצוין, הולך קדימה ג'וליאן שלופה, עדיין שלופה, הנה כדור העומק, זאת ההזדמנות, והכדור הזה לא נכנס, קרן לזכותה של נוף הגליל. קרן לזכותה של נוף הגליל, כדור שמסובב, ברקמן בראש, הכדור עוד לא מורחק, עכשיו הניסיון של עובדיה להרחיק. ריינשטיין טועה, זאת ההזדמנות של וקנין ללכת עד השער, איזו טעות של ריינשטיין, מה עושה וקנין? הצלה ענקית של ליטווינוב. טעות של קווין ריינשטיין, עידן וקנין חייב היה לכבוש עבור מכבי הרצליה. אלברמן,
כדור קרן לזכותה של מכבי הרצליה. אופק עובדיה, צד שמאל רגל ימין, עובדיה מסובב את הכדור, חזק מדי. התקפה עדיין של מכבי הרצליה, זהו אלברמן בראש. הרחקה של קיאל, קרן למכבי הרצליה. כדור קרן לזכותה של מכבי הרצליה. וטורי, האיש שיעלה את כדור הקרן מצד ימין עם רגל ימין. הרבה צהובים בתוך הרחבה של ליטווינוב. דקה 32:00. כדור הקרן לעברו של דורז'אן שיורה לשמיים. שלופה, כדור לצד השני, שדו מוריד את הכדור לאופיר מזרחי, הולך לשער, הכדור נבלם. נכון, וגם רחוק מליטווינוב, יכול היה להתקדם עוד קצת, אבל אני מסכים איתך, זה הכל עניין של ליטוש וניסיון. שים את דורז'אן במצב הזה, זה 1-0 למכבי הרצליה, וזה מנפלאות הכדורגל. נוף הגליל טובה יותר, אבל מכבי הרצליה כמעט והקצה בהתקפה מתפרצת אחרי טעות של ריינשטיין. כדור מהדשא לזכותה של נוף הגליל. בינתיים השחקן הכי טוב על קר הדשא זהו ג'וליאן שלופה. יוצא מן הכלל עד עכשיו בכמעט 35 דקות של כדורגל. משחק בכנף בצד ימין עם רגל שמאל. מאוד מאוד מעורב. כדור לזכותה של נוף הגליל. ליד הכדור מוסינקו או בימין או שזה שדו בשמאל. כל השחקנים על סף הרחבה של מכבי הרצליה. משחק לא רע בכלל, קצב טוב. מי מעלה את הכדור עבור נוף הגליל? מוסינקו מסובב אותו בצורה טובה! ברקמן מפספס! למשקוף! איזו החמצה! אולי עכשיו החוצה! יואו, איזו החמצה של ברקמן! העניינים מתחממים על קר הדשא. איזה כדור של מוסינקו, שער ריק, למה פצצה, למה לא עם טאץ' לגעת בכדור ולגלגל אותו פנימה? זה הכי קרוב שנוף הגליל הגיע. אמרנו, היא הקבוצה הטובה יותר. היא הייתה כבר צריכה להיות ביתרון של 1-0 לפחות. החמצה גדולה של ברקמן אל משקוף השער של אמסלם. ואנחנו עדיין ב-0-0, אבל הרבה מאוד אירועים במהלך המחצית הראשונה כאן בגרין. וטורי לאמסלם. (עוד)
ריינשטיין, כדור החוץ לקייטה, מוריד אותו למוסינקו, בא לקבל אופיר מזרחי, שדו, כדור אחורה, שוב אופיר מזרחי, פותח את המשחק ימינה, ריינשטיין ראשון, הנה החפיפה של דולב אזולאי, יכול לעלות אותו, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, אמסלם לא יוצא וטועה, הכדור מורחק. ברק לוי עם ההרחקה, דורז'ן ינסה להגיע לכדור, כדור של מכבי הרצליה, קופי, טוב מאוד שמאלה לעובדיה, עדיין אופק עובדיה, הכדור של רבינוביץ', קופי, ברק לוי, אמסלם, הכדור של וטורי, הרבה מאוד ביטחון במשחק של וטורי, אלברמן, הכדור לעובדיה, עובר טוב עובדיה, יש לו אחד על אחד מדהים, דולב אזולאי איתו, הכדור של ריינשטיין, מוסינקו, מכבי הרצליה ראשונה ללא עבירה, רבינוביץ', כדור טוב לדורז'ן בתוך הרחבה, מה עושה דורז'ן? מרוויח כדור קרן. כדור קרן לזכותה של מכבי הרצליה, 0-0, דקה 39, אופק עובדיה, צד שמאל רגל ימין, כדור שמסובב לתוך הרחבה ובסופו של דבר יוצא לחוץ לזכותה של נוף הגליל. קלימקין, הכדור של פרוד, קייטה ינסה לצוד אותו, וטורי ואמסלם, אמסלם במקום, קופי, כדור ארוך קדימה, וקנין יוצא בזמן, מה עושה וקנין? מחכה להצטרפות, חותך למרכז, יורה בשמאל, הכדור מורחק, קופי ראשון, שלוף הגונב לו את הכדור, כדור בסופו של דבר של מכבי הרצליה, לא, שלופה הולך קדימה, איזו יציאה של שלופה, יתרון מספרי לנוף הגליל בהתקפה הזו, הנה הפס, זה חייב להסתיים ברשת, פרוד, אמסלם מהגרף. חוץ לזכותה של נוף הגליל. קווין ריינשטיין. הכדור של קייטה, משאיר אותו לריינשטיין בצד ימין, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, הכדור מורחק. 0-0, 40 דקות של כדורגל, הכדור של מוסינקו עבור נוף הגליל. מאבד אותו, דורז'ן. כדור ארוך לווקנין, שיוצא בזמן. ההצטרפות גם של דבח, שחקני מכבי הרצליה רצים קדימה, מה עושה וקנין? בצד ימין, הכדור לדבח, הנה כדור הרוחב, דורז'ן לשמיים! אמת! שאם המועדון הזה בסופו של דבר, וכל פעם אני נוהג לציין עולה חדשה למי ששכח, אם המועדון הזה והקבוצה הזו עושה פלייאוף עליון, זה שווה ערך לאליפות. ראית? איזה קבלת החלטות רעה. הכדור... 6-3, אבל כשאתה מקבל את ההחלטה הלא נכונה, אז זה מסתיים ב... הכדור של אופיר מזרחי, 0-0.
יופי של העברת אגף, מקבל את הכדור דולב אזולאי, יכול ללכת קדימה, הפס לשלופה, שוב אני אומר במשחק מצוין, מעלה ברגל שמאל לתוך הרחבה, זאת ההזדמנות, הכדור בחוץ, עבירה, לטובת הגנת מכבי הרצליה. בקלו הוא המקורב הכי חזק למועדון. אתה יודע שבהרצליה יש יציע בני בקלו? יציע בני בקלו, מי שמכיר את האצטדיון בהרצליה, היציע שמאחורי השער, שם היה יושב בני בקלו בדד. בדד. זה נכון, זה נכון. מלווה את מכבי הרצליה עוד שהוא היה נער צעיר. אתה יודע, יש כאלה שהולכים למכבי תל אביב, מכבי חיפה, ביתר ירושלים, הפועל באר שבע. בני בקלו זה מכבי הרצליה, ומכבי הרצליה זה בני בקלו. קווין ריינשטיין בצד ימין עבור נוף הגליל, יכול לעלות את הכדור. ברגל ימין, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, הזדמנות, הכדור מורחק. דבח ינסה להגיע, אבל נוף הגליל ממשיכה להיות הקבוצה הטובה יותר. הנה וקנין, סיבוב טוב שלו. מנסה ללכת קדימה, אבל סגירה טובה, הכדור אחורה עד לליטווינוב. רגע, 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 אין נבדל, זאת ההזדמנות של פרוד בתוך הרחבה, אמסלם במקום. עם השלושה בלמים, מכבי הרצליה נחשפת באמצע, פרוד היה חייב לעשות מזה 1-0 לנוף הגליל. רונן פלוט בנוף הגליל זה כמו קינסליך בראשון, זה כמעט 100%. שלופה, הכדור קדימה, פרוד יוצא בזמן, ינסה להדביק אותו, גם קייטה שם, קייטה ינסה להגיע לכדור, הנה הרוחב, הכדור יצא, שום דבר. מוסינקו ברק לוי ראשון, הרחקה של דולב אזולאי, מוסינקו, כדור קדימה, שלופה מדביק אותו, איזה כדור גדול של מוסינקו, זה יכול להיות 1-0 של נוף הגליל, שלופה עובר טוב, אבל הפס לא מספיק איכותי. הנה שלופה מקבל את כדור החוץ מריינשטיין, מעלה אותו לתוך הרחבה, הכדור מורחק. עבירה, טיפשית של דולב אזולאי. כדור של אלברמן לאובדיה. מה עושה אופק אובדיה? יש לו אחד על אחד טוב. עדיין אובדיה. חודר לרחבה, מעלה בשמאל, הכדור מורחק. הניסיון של דבח. ההתקפה עדיין של מכבי הרצליה. ברק לוי מעלה את הכדור. ליטווינוב במקום. כדור שלו קדימה למוסינקו. עבירה לזכותה של נוף הגליל. יאללה גרשון!
דולב אזולאי, כדור קדימה מחפש את קייטה, ינסה להגיע פרוד, הכדור של וטורי אחורה לאמסלם, אמסלם עם ההרחקה, רבינוביץ' בראש, וקנין עם ברקמן, ברקמן ראשון, כדור אחורה עד ליטבינוב, ליטבינוב, כדור לברקמן, אופיר מזרחי, ליטבינוב עם כדור לשלופה, מוסינקו, ברקמן בא לקבל, אופיר מזרחי, ברקמן, הכדור של דולב אזולאי, ההתקפה של נוף הגליל, עדיין דולב אזולאי הולך לעומק, מחפש את קייטה, וטורי מנקה עד לאמסלם, חוץ לזכותה של נוף הגליל, ריינשטיין, ריינשטיין, אופיר מזרחי מוריד את הכדור לא טוב, עובדיה הולך על הקו, כדור של תורז'ן לעובדיה, קיאל עם ההרחקה, חוץ למכבי הרצליה, אלברמן עם ההרחקה, שדו, ליטבינוב, אופיר מזרחי, חוץ לזכותה של נוף הגליל, כדור החוץ טוב קדימה, סגירה טובה של קופי, קלימקין, כדור של נוף הגליל, סידיקי ג'ווארה, כדור אחורה לברקמן, ליטבינוב, כדור ימינה, דולב אזולאי, ריינשטיין, עדיין קווין ריינשטיין, כדור אחורה לליטבינוב, ג'ווארה, סידיקי, כדור ארוך קדימה, קלימקין עם פרוד, הכדור מורחק, דבח, כדור ארוך קדימה, חוץ לזכותה של נוף הגליל, ברקמן, כדור ימינה,
אז אולי הכדור של ריינשטיין בקו לשלופה, חוץ לזכותה של נוף הגליל. קייטה, ריינשטיין, אז אולי כדור בכיוונו של קייטה, וטורי איתו, מה עושה אל חסן קייטה, מחכה להצטרפות, כדור אחורה, מוסינקו מעלה אותו בצורה טובה, אמסלם עודף פעם אחת, שדו עם הרוחב, לא טוב. רבינוביץ' עבירה, אלברמן, כדור ארוך, דורז'אן יוצא בזמן הדגל למטה, עדיין דורז'אן משאיר את הכדור לעובדיה, עובדיה הולך לשער גבוה. קייטה, הכדור של שדו, קייטה, מוסינקו, ג'ווארה, כדור אחורה לליטווינוב, ליטווינוב מחפש את קייטה, קייטה עוצר בחזה, ברק לוי ראשון, הכדור של קייטה, יש עבירה, יש חוק יתרון, מוסינקו, יופי של כדור לג'וליאן שלופה, מה עושה שלופה? שלופה חותך, יכול לבעוט, הכדור עדיין של שלופה בתוך הרחבה, פנדל! אני ראיתי עבירה, אין שריקה, הכדור עדיין של נוף הגליל, המשחק ייעצר כי שחקן של מכבי הרצליה שרו על קר הדשא, אנחנו ב-0-0, 49 דקות של כדורגל, חילוף אחד בנוף הגליל, עם תחילת המחצית השנייה, אצלנו עדיין 0-0, חילוף אחד. תא, השחקן. אני אמרתי, הוא המקורב הכי חזק במועדון. צריך להגיד שבשורות נוף הגליל, ג'ווארה נכנס עם תחילת המחצית השנייה במקומו של קיאל. זה כבר חילוף שני, היה חילוף אחד כפוי עם תחילת המשחק, יצא רבינוביץ', נכנס אופיר מזרחי במכבי הרצליה, עדיין אין חילופים, הייתה עבירה על דורז'אן, כדור מהדשא לזכותה של מכבי הרצליה. נוף הגליל וגם מכבי הרצליה ממשיכות עם שלושת הבלמים, דורז'אן שרוע על קר הדשא, נקווה עבורו ועבור מכבי הרצליה שהוא יהיה בסדר.
אנחנו ב-0-0, 52 דקות של כדורגל, תוצאה לא רע עבור מכבי הרצליה, בהתחשב ביריבה ובמשחק החוץ ובתקופה הבאה היא נמצאת. נוף הגליל, משחק ביתי, אם היא עדיין חולמת להדביק את הצמרת הגבוהה, זה משחק שהיא חייבת לנצח. וטורי, בלמה של מכבי הרצליה, עם כדור מהדשא לזכות הצהובים. מחכים לשריקה של יואב מזרחי. וטורי עם כדור ארוך. עד לליטווינוף שיוצא וקולט. הכדור שלו עם היד קדימה לשלופה. משאיר אותו בנגיעה. ריינשטיין עם כדור קדימה לקייטה. קייטה יוצא טוב בזמן. עדיין קייטה מחכה להצטרפות, מגיע פרוד. הנה פרוד עם כדור בין שניים, אבל כדור רע מאוד. ווטורי עם ההרחקה. כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל. בצד ימין. הנה מוסינקו עבור נוף הגליל. כדור שלו לא טוב. חוץ לזכותה של נוף הגליל מהרגל של רבינוביץ'. בצד ימין. כדור החוץ למוסינקו על סף הרחבה. מנסה לעלות את הכדור, הכדור מורחק. אופק עובדיה ינסה להוציא את מכבי הרצליה קדימה. דורז'אן. הכדור קדימה לא טוב, חוץ לנוף הגליל. רגע, בוא נראה את שלופה. שלופה בתוך הרחבה. איזה מבצע של שלופה. הרוחב לא מספיק טוב. בוא נראה את שלופה, כדור עומק לקייטה בתוך הרחבה, מה עושה קייטה? משאיר בעקב. ברק לביא לקרן לזכותה של נוף הגליל שבהחלט ראויה ליתרון. אני מסכים ממה שאמרת, לטעמי מי שהכי חסר למכבי הרצליה זה אילון ירושלמי. הנה דוד, ייכנס, כאילו שמע אותך ברון. הנה ייכנס במכבי הרצליה דוד. דוד רואי, במקומו של גרשון קופי. חילוף התקפי. קופי עבר באפול. רועי דוד נכנס במכבי הרצליה במקומו של קופי. קרן לנוף הגליל. צד ימין רגל ימין, אופיר מזרחי מסובב את הכדור לתוך הרחבה, הכדור מורחק, וקנין יוצא קדימה, שדו איתו, וקנין עובר אותו, הכדור לעובדיה זה חזק, אבל עובדיה מדביק אותו. התקפת מתפרצת של מכבי הרצליה, מה עושה אופק עובדיה? מעלה את הכדור לתוך הרחבה. התקפה עדיין של מכבי הרצליה. רועי דוד בא לדאבל, כדור רע מאוד של דבח. מזרחי. עבירה של וטורי. נבו שדו. כדור בקו לפרוד. קלימקין ראשון. חוץ לזכותה של נוף הגליל. כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל, שדו בצד שמאל, הכדור לפרוד,
מחזיר לו בן גיאה, שדו, בצד שמאל, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, זאת ההזדמנות של ריינשטיין. מה עושה ריינשטיין? הולך לשער, הכדור נבלם. עובדיה ראשון, יוצא קדימה. משחק מצוין לעובדיה, כדור בתחומי המגרש. ארבעה מול ארבעה. מה עושה אופק עובדיה? חותך לאמצע. המומנטום של ההתקפה קצת נעצר, ברק לוי, כדור של רבינוביץ'. בצד ימין זהו דבח. דבח עם פס מצוין לרועי דוד, לא זהו. וקנין עם הביתה, הכדור נבלם. נבדל לטובת הגנת נוף הגליל. אני עושה לך. גם ברמת גן, גם פה. היי, דבח, בוא לפה, בוא לפה. קייטה, עובדיה, הכדור של נוף הגליל, אזולאי, כדור לשלופה עם רגל שמאל, שלופה מלא את הכדור לתוך הרחבה, הכדור מורחק, אופיר מזרחי לשמיים. הכדור של עובדיה לרבינוביץ', עדיין רבינוביץ', מחפש את דבח שעושה תנועה טובה. כדור של נוף הגליל, ברקמן צריך להיזהר, עדיין ברקמן, כדור אחורה ללטבינוב עם ההרחקה, מוסינקו, יופי של פס, שדו, הכדור לפרוד, עדיין פרוד, כדור יוצא מן הכלל חזרה לשדו, בא לקבל מוסינקו, התקפה טובה של נוף הגליל. הכדור על הרגל של קווין ריינשטיין, משאיר אותו לדולב אזולאי. שלופה, כדור גדול בעקב לאופיר מזרחי, הנה הרוחב, הכדור מורחק. אזולאי, כדור לאופיר מזרחי, מעלה אותו לתוך הרחבה, הכדור מורחק על ידי דבח. מוסינקו, עדיין מוסינקו, מנסה לבעוט, הכדור נבלם. שלופה, משאיר את הכדור לריינשטיין, ריינשטיין מעלה את הכדור לתוך הרחבה, קרי אין לזכותה של נוף הגליל. כדור קרי אין לזכותה של נוף הגליל. ג'וליאן שלופה עם רגל שמאל, דקה 61, כדור שמסתובב, מורחק פעם אחת, זאת ההזדמנות בתוך הרחבה, הנה הרוחב, קרן, לא, כדור מקף 5 מטרים. הנגיעה האחרונה של דולב אזולאי. איזו, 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 איז
וטורי, כדור ארוך קדימה, זה מסוכן, ליטבינוב עם ההרחקה, חוץ למכבי הרצליה. דבח, סיבוב טוב של וקנין, רבינוביץ', הכדור דבוק לרגל של וקנין, מנסה להכניס כדור עומק, ליטבינוב במקום. כדור של מכבי הרצליה, נבדל. ג'ווארה צריך להיזהר. ג'ווארה עם ההרחקה. הכדור של ברק לוי, קפטן מכבי הרצליה. נלחם על הכדור וזוכה באופיר מזרחי. שדו, כדור לאופיר מזרחי על הקו, עדיין אופיר מזרחי, דוד איתו, משאיר בעקיב לשדו, שדו עם יופי של קרוס, זאת ההזדמנות בתוך הרחבה, הכדור מורחק, חזרה לאופיר מזרחי, פותח את המשחק ימינה, דולב אזולאי הולך לשער וטועה, הכדור של אופיר מזרחי, ההתקפה עדיין של נוף הגליל, הפס ימינה, התקפה טובה, ריינשטיין מעלה את הכדור לתוך הרחבה, זאת ההזדמנות, אמסלם במקום. כדור בקו לשלופה. קייטה, עדיין קייטה, בא לקבל ריינשטיין, פס טוב לאופיר מזרחי, הנה כדור העומק, זאת ההזדמנות, שלופה, למה הוא מחכה? עדיין שלופה, הכדור מורחק. ג'ווארה, כדור ארוך לקייטה, אלברמן עם ההרחקה. ג'ווארה מחליק וטועה, חוץ לזכותה של נוף הגליל. קלימקין עם ההרחקה, שדו,
בהרצליה. קייטה ברקמן, כדור מסוכן לליטווינוב. חוץ למכבי הרצליה. דבח. כדור החוץ למכבי הרצליה. רבינוביץ'. וקנין. הכדור אחורה לברק לוי. מאבד את הכדור. פלינקין ראשון. ג'ווארה עם ההרחקה. כדור של ברק לוי. דבח. שוב ג'ווארה. שוב ברק לוי. וקנין, עדיין וקנין. רבינוביץ' משתחרר בצורה טובה. הנה כדור העומק, ברקמן ראשון. כדור קדימה. וטורי עם קייטה. וטורי ראשון. אלברמן. עובדיה עם קווין ריינשטיין. עובדיה עם כדור ארוך. ג'ווארה ראשון. כדור של מוסינקו. בצד שמאל לשדו. עדיין נבו שדו. פס טוב. אופיר מזרחי מוריד את הכדור לבושנק. מוסינקו. שוב אופיר מזרחי. מעלה ברגל ימין לתוך הרחבה. הכדור מורחק. דולב אזולאי ראשון. כדור של ריינשטיין, ברק לוי ראשון. זאת ההזדמנות של מכבי הרצליה אולי להקוץ, אבל הכדור לא טוב. ליטווינוב. ג'ווארה, טועה. מוסינקו. ברקמן. הכדור של דולב אזולאי. שלופה. ברקמן. כדור שמאלה לג'ווארה. שוב ברקמן. קייטה. כדור של שדו עבור נוף הגליל. עדיין שדו. מאבד את הכדור לדבח. עבירה של שדו. וטורי
כדור מהדשא לזכות מכבי הרצליה. וטור עם פסטוב קדימה, רבינוביץ'. הכדור בכיוונו של רוסטו. ריינשטיין ראשון, הרחקה לא טובה. אצלנו עדיין מחכים לשער ראשון. אנחנו בדקה 72-0-0. נוף הגליל החמיצה היום בשביל עונה שלמה. גם קייטה, גם שלופה, גם סמיר פרוד, גם אופיר מזרחי. מכבי הרצליה אומנם הגיע למצב אחד יוצא מן הכלל של וקנין במחצית הראשונה, אבל מבחינת נוף הגליל 4-5 מצבים של 100% שהיא לא מצליחה לכבוש ולעלות על לוח התוצאות. אולי עכשיו, הנה הכדור לשלופה, מוריד בעקב מצוין, בושנק בתוך הרחבה, הנה הרוחב, הכדור מורחק, כדור חוץ, בסדר גמור, יואב מזרחי בסדר גמור. האמת גם שהמשחק לא קשה לשיפוט, אבל הוא מחזיק אותו בסדר. כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל בצד ימין, זהו קווין ריינשטיין. יחפש מישהו בכחול, הכדור לתוך הרחבה, חפשים את קייטה, הכדור של קייטה, יש עבירה לטובת הגנת מכבי הרצליה. רגע, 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 בוא נראה את שלופה. אולי נוף הגליל עולה ליתרון, שלופה בתוך הרחבה. עדיין שלופה מעלה את הכדור, זאת ההזדמנות. והכדור בסופו של דבר מטייל ולא נכנס. איזה מזל למכבי הרצליה. רועי, אני צריך אותך יותר, רועי. מה אתה? על יד זה לא מספיק, צריך כדור ברשת. אני אומר לך, שידרתי אותו כבר כמה פעמים, יש לו הכל. רגל שמאל... גייס חמישי. כדור חוץ לזכותה של נוף הגליל, בושנק. קייטה מנסה לעלות, אולי שדו! קייטה! והכדור נכנס! כל כך בצדק! נוף הגליל אחת, מכבי הרצליה אפס! אי אפשר שהכדורים יטיילו בתוך רחבת החמש, ובסוף אף אחד לא ימצא את הרשת! בושנק המחליף! רז, רז, אם יש להם חלוץ טוב, זה משחק של 4-0. ג'אבר בושנק עם שער היתרון לזכותה של נוף הגליל, כל כך בצדק, כל כך לפי מה שראינו על קר הדשא ב-75 דקות. נוף הגליל הרבה יותר טובה ממכבי הרצליה, ובסופו של דבר הלחץ עשה את שלו, ובושנק המחליף מעלה את הקבוצה של מוטי איווניר ל-1-0. כדור ארוך, קלימקין. גם הוא בעט לרשת הגבוהה, בחוכמה. בהחלט כן, אם תרצו חילוף בינגו של מוטי איווניר. רגע, בואו נראה את מכבי הרצליה עם וקנין בצד ימין. הנה כדור הרוחב, ברקמן ראשון. הכדור עדיין בתחומי המגרש. שדו,
הולך קדימה, מאבד את הכדור, לא, זוכה בו. ג'ווארה על הקו, כדור קדימה לקייטה. וטורי איתו, הכדור של ברק לוי, קפטן מכבי הרצליה, רבינוביץ', דבח, אולי מכבי הרצליה, השער הזה יעורר אותה מעט, כי עד עכשיו היא לא ממש הייתה במשחק. קייטה, כדור טוב לבושנק, רץ לשטח קייטה, כדור לא טוב של בושנק, עבירה, צהוב לוואטורי. קשה מאוד לשמור על אלחסן קייטה, יודע לשחק פנטסטי עם הגב לשער, שומר על הכדור. קייטה בתוך הרחבה, מוריד את הכדור, זאת ההזדמנות של בושנק, הצלה גדולה של אמסלם. ברק לוי מאבד את הכדור, לא זוכה בו. רבינוביץ', רבינוביץ', מאבד את הכדור ללא עבירה, קייטה מקבל את הכדור, הדגל עולה לנבדל. לא בטוח שהיה נבדל, לא בטוח שהיה נבדל. כדור חוץ למכבי הרצליה. דבח, עדיין דבח, כדור לצד השני לרבינוביץ', הנה כדור העומק, הדגל למטה, כדור בסופו של דבר של נוף הגליל. קלימקי עבור מכבי הרצליה, רבינוביץ', שוב קלימקי, טעות שלו, הנה הכדור קדימה לקייטה, טעות של קלימקין. קייטה עובר טוב, הנה פס העומק, לא טוב. וטור ראשון, מוציא את מכבי הרצליה קדימה, רבינוביץ'. בקו זהו גואטה, בא לדאבל, שדו ראשון. הכדור על הרגל של בושנק, הולך לעומק בושנק. פס טוב מאוד, בן מיזן, קייטה, הכדור של סבר. שדו בצד שמאל. מוסינקו, הכדור של ריינשטיין, טועה.
כרטיס צהוב לחובתו של סבר הסלובני. עבירה על רועי דוד. גואטה משתלט בצורה טובה עבור מכבי הרצליה עם רגל שמאל, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, צד מסוכן! ליטווינוב במקום. דבח, כדור קדימה, בושנק משתלט בצורה טובה, הולך לשער, בושנק, אמסלם במקום, הכדור שלו קדימה לרוסטום. רוסטום, הכדור של מכבי הרצליה, עולה לתוך הרחבה, מורחק. הכדור של מוסינקו, מאבד אותו ללא עבירה. זאת ההזדמנות של הרצליה, גואטה בועט ליטווינוב במקום. ליטווינוב. הלאה, כדור ראשון, הרצליה! כדור ראשון! בושנק, שומר מצוין. זאת ההזדמנות של בן מיזן! ליד העמוד. רועי דוד, מוציא את מכבי הרצליה קדימה. הכדור של רבינוביץ'. מחפש את דורז'אן, הדגל למטה, חוץ לזכותה של מכבי הרצליה שממהרת. דורז'אן עם כדור החוץ, משאיר אותו לרוסטום. רבינוביץ' בא לקבל, רוסטום, עדיין אמיר רוסטום, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, חזק מדי. כדור של גואטה עבור מכבי הרצליה. ז'אן, רבינוביץ', דבח, הנה מתחיל הרומן בין מוטי וניר לבין יואב מזרחי. כדור מהדשא לזכותה של מכבי הרצליה, זהו אמסלם השוער. אנחנו
בסופו של דבר של קווין ריינשטיין. יש נגיעת יד, יש חוק יתרון. רוסטום, כדור לרבינוביץ' בקו. וקנין, לא עובר. כדור קדימה, יש חוק יתרון. שלושה מול שלושה. קייטה, כדור באמצע לבן מיזן, סיבוב טוב שלו. מגיש את הכדור פנטסטי לשדו. מה עושה שדו? שדו בועט. אמסלם במקום. כדור של רועי דוד, הקצב הוא טוב. עדיין רועי דוד. נוף הגליל ראשונה. איבוד כדור של וקנין. סבר איתו. חוץ למכבי הרצליה. וטורי. רבינוביץ' פותח את המשחק ימינה לדבח, כדור מצוין לגואטה, ג'ווארה עם ההרחקה, קלימקין שם את הראש, בן מיזן ראשון, עדיין בן מיזן טועה שהוא לא משחרר את הכדור בזמן, התקפת הנגד של מכבי הרצליה. וטורי, פס מצוין, זאת ההזדמנות של מכבי הרצליה, אבל היא טועה. דורז'אן טועה לו, זהו וקנין, הנה הכדור עולה לתוך הרחבה, זאת ההזדמנות, דורז'אן החוצה. ליטווינוב, אנחנו בדקה ה-90. רבינוביץ', הולך קדימה רבינוביץ', כדור ימינה לדבח, דבח מעלה את הכדור לתוך הרחבה, ליטווינוב מאגרף פעם אחת, הכדור מורחק. אנחנו בתוך 5 דקות תוספת זמן. קייטה הולך קדימה, עדיין קייטה, אבל שני שחקנים בצהוב סוגרים אותו, וזהו דבח, הכדור של גואטה על קוקין. מכבי הרצליה נזכרה לשחק, אבל יכול להיות שזה מאוחר מדי. דוד הולך קדימה, עדיין דוד טועה, אין הגנה להרצליה. הנה היציאה קדימה, יהיה כאן כרטיס צהוב, וזו עבירה שמשרתת מעולה את נוף הגליל. כרטיס צהוב לחובתו של רבינוביץ', עבירה על בושנק. בלי קשר לשער היתרון, נכנס מצוין למשחק בושנק. כדור מהדשא לזכותה של נוף הגליל. כדור מהדשא לזכותה של נוף הגליל שמתנהלת בעצלתיים. יחסית, למרות שהוא קיבל צהוב. יחסית, בסולם מוטי וניר הוא 5. הנה דולב אזולאי, הפס לקייטה, נגיעה של רוסטום. חוץ לזכותה של נוף הגליל. ריינשטיין עם כדור החוץ בצד ימין. מכבי הרצליה תנסה איכשהו לעשות את האחת-אחת, נוף הגליל תרצה לשרוף את השעון. הכדור בסופו של דבר של רוסטום עבור מכבי הרצליה. משאיר אותו לרבינוביץ'. חייב לשחק הרבה יותר מהר, עדיין רבינוביץ'.
כדור ימינה לקלימקין הבלם, עוד יותר ימינה לדבח, בא לקבל באמצע רבינוביץ, עובר את קו מרכז המגרש והולך קדימה, פותח את המשחק שמאלה, הכדור של מכבי הרצליה, וקנין מנסה לעבור, הנה הכדור עולה לתוך הרחבה, ליטבינוב, קרן למכבי הרצליה, כדור קרן לזכותה של מכבי הרצליה, כולם כולל כולם אל תוך הרחבה של ליטבינוב. מי שיעלה את כדור הקרן ברגל שמאל זהו אמיר אוסטום. מצד ימין עם רגל שמאל, כדור שהסתובב פנימה. הרבה צהובים בתוך הרחבה של ליטבינוב. רוסטום עם כדור הקרן, עמוק בתוך תוספת הזמן. כדור שמסובב, חזק מדי. ברקמן עם ההרחקה. הכדור של ברקמן שהולך קדימה. הוא צריך עכשיו לתת כדור עומק, הוא מחפש את השער והוא טועה. אמסלם שוערה של מכבי הרצליה עם כדור קדימה. נגיעה לא טובה של וטורי. אין נבדל. בן מיזן יצא בזמן, אבל לא ידביק את הכדור, לא ידביק אותו. חמש דקות תוספת זמן, עוד דקה וחצי. ריינשטיין ראשון. הכדור של קווין ריינשטיין. וקנין איתו. עדיין ריינשטיין. כדור אחורה. דולב אזולאי עם ההרחקה. דבח בראש. כדור של נוף הגליל. סבר הסלובני. עדיין סבר. סבר בשמאל. אמסלם עודף. הכדור של מכבי הרצליה להתקפה האחרונה בהחלט. גואטה. יש עבירה, יש חוק יתרון, עדיין גואטה. כדור ארוך קדימה מחפש את דורז'אן. מוריד את הכדור אחורה, רבינוביץ'. כדור לא טוב. קווין ריינשטיין. אין עבירה חוץ למכבי הרצליה. רבינוביץ', כדור ימינה לדורז'אן, ג'ווארה איתו, דורז'אן חותך, מעלה ברגל שמאל, ברקמן עם ההרחקה, קייטה. וזהו, יואב מזרחי נועל את ההתמודדות, 1-0 להפועל נוף הגליל על מכבי הרצליה. Thank you.